הספורט. ערב טוב למיכל גרונדלנד, מוואן. ערב טוב לינוי. המונדיאל מאחורינו והשערוריות לפנינו. לגמרי לינוי, אז בגרמניה עדיין בוכים שם על המקום השלישי והמאכזב מבחינתם, אבל היום ענייני הכדורגל נדחקים שם הצידה, וזאת לטובת רכילות עסיסית ביותר. הכל התחיל כשסוכן של קפטן הנבחרת הפצוע מיכאל בלק התראיין לעיתון דר שפיגל והחליט להוציא כמה שחקנים מהנבחרת, להוציא אותם מהארון. הסוכן שם אמר שחלק נכבד משחקני הנבחרת הם הומוסקסואלים, ומאז שהרעיון הזה התפרסם, כולם כמובן מנסים לברר במי מדובר. בדיקה לא מדעית שאנחנו ערכנו, יכול להיות שגם עלינו על השחקן המדובר. מצד אחד אנחנו רואים שלכל הכוכבים הבולטים בנבחרת יש בנות זוג, איתן הם כמובן דאגו להצטלם בלא מעט הזדמנויות. לא שזה כמובן אומר משהו בנוגע לזהות המינית שלהם, אבל יש שחקן אחד שלא מופיע באירועים נוצצים עם בחורה, ואנחנו מדברים על מגן הנבחרת פיליפ לאם, שגם אגב ידוע בפעילות שלו נגד חוסר הסובלנות וההומופוביה בספורט, הוא אפילו קיבל על זה פרס ב-2008, והנה דווקא השבוע פתאום ככה לפתע התפרסם שלאם עומד להתחתן עם בחורה בשם קלאודיה. האם היא קיימת? צירוף מקרים? מעשה אלטון ג'ון, כן. עכשיו, למרות שנבחרת אורוגוואי הגיעה רק למקום הרביעי, הם חוגגים כאילו הם ספרד. נכון, אז הם חוגגים שם, ובצדק האמת, אז נבחרת אורוגוואי ללא ספק אחת הנבחרות המפתיעות ביותר של המונדיאל הזה, אפשר להגיד אולי המפתיעה ביותר, והיא גם סיפקה לנו, ולך באופן אישי לינוי, את דייגו פורלנו, כמו שאת מכנה אותו, דייגו פרלין, אז הוא נבחר לשחקן המצטיין במונדיאל, ובאורוגוואי כמובן יודעים לפרגן לקבוצה שלהם ולכל הכוכבים. הלילה הם חזרו לבירה למונטווידאו, והאוהדים המקומיים לא מצליחים להירגע. החגיגות עדיין בעיצומן, וגם נשיא המדינה חוזה מוחיקה הגיע לקבל את הפנים שלהם, נתן להם הרבה כבוד, והאמת בצדק, ורק לנו נותר לתהות מתי אנחנו. לעולם לא. תודה רבה מיכל.